היי חברים, אני רוצה לדבר היום על עודף משקל. למה מיליונים בעולם המערבי סובלים מעודף משקל? למה מחצית מתושבי מדינת ישראל מעל גיל 20 סובלים מעודף משקל? רמז, זה לא קשור בכלל למדעי התזונה. זה קשור בעיקר למדע שנקרא נוירופסיכולוגיה. תראו, כל מה שאנחנו עושים בחיים, אנחנו עושים או כי אנחנו רוצים להימנע מתחושה שנקראת כאב, או כי אנחנו רוצים להרגיש תחושה שנקראת עונג. כלומר, אנחנו תמיד נעדיף לעשות משהו שגורם לנו סבבה, ונתרחק ממשהו שגורם לנו לבאסה. אם נבין את העיקרון של כאב ועונג, אנחנו יכולים להשפיע באופן דרמטי על החיים שלנו ולעשות כל שינוי שאנחנו רוצים. למשל, זאת הדרך להבין את האדם שהתחיל לעשן כי זה עשה לו טוב, והוא הפסיק לעשן ביום שנודע לו שיש לו סרטן ריאות. עכשיו בוא נחזור לעודף משקל. אז נניח ומישהו רוצה להוריד כמה קילוגרמים, אני יודע שזה מעולם לא קרה לכם, אבל בואו נעמיד פנים לרגע שזה יכול לקרות לכם. אז מצד אחד יש לאדם מגוון סיבות מצוינות למה להוריד במשקל. הוא ירגיש חיוני, הוא ירגיש נמרץ, הבגדים ישבו עליו יותר בצורה מסודרת, הוא ירגיש שיפור בביטחון העצמי שלו מול המין השני. יש הרבה סיבות שיכולות לגרום לו להרגיש תחושה שאנחנו קוראים לה עונג. מצד שני, אותו אדם באופן לא מודע גם ירגיש את הכאב הפוטנציאלי שעלול לבוא. אולי הוא יתגעגע למזונות שהוא אוהב, אולי הוא יחווה רעב וזה לא נעים, אולי הוא יספר לעצמו שכולם מסביבו נהנים ורק הוא מסכן. וחוץ מזה, עוד מעט יש חגים, ובחגים חוגגים. אז הוא ירגיש כאב. אז איך אדם בכל זאת מצליח לרדת במשקל? זה פשוט. זה שהצליח לרדת במשקל קישר יותר כאב במערכת העצבים שלו להתנהגות שכרגע קיימת. לדוגמה, רוב הגברים ואנשים שמתחילים בתוכנית תזונתית לקראת אירוע משפחתי חשוב, נניח חתונה של בן או בת, ברוב המקרים מצליחים לעמוד בתוכנית. למה? כי מה שהם בעצם עשו באופן לא מודע זה לקשר עונג מאוד גדול לאיך שהם ירגישו בחליפה או בסמלה בזמן האירוע, וכאב מאוד מאוד גדול, יותר גדול, לאיך הם ירגישו אם הם לא יעשו שום דבר, אם הם יגיעו לאירוע עייפים וחסרי חיוניות ובעודף משקל. אז עד כאן הקשר בין כאב, עונג ועודף משקל, ובעתיד אני אדבר גם על הנושא של משמעות, שזה הדלק שמתחיל את התהליך הזה של כאב או עונג. חברים, כמו תמיד, תזונה היא תרופה, ולכן עדיף שהיא תהיה מחויתת לפי הצרכים הרפואיים של כל אדם. אם הרגשתם שקיבלתם ערך מצפייה בסרטון, כדאי להירשם ולשתף חברים. עד הסרטון הבא, ביי.